show me the way to the next whiskey bar. Oh, don't ask why. Oh, don't ask why. Show me the way to the next whiskey bar. Oh, don't ask why. Oh, don't ask why. For if we don't find the next whiskey. אני לא חושב שזה מתאים לגלאים מאוד צעירים. על וודקה? כן. לא, מה אני חושבת על וודקה? בשביל לגברים? וודקה. וודקה רד. טעים? טעים, בטח טעים. זה מצוין אני חושבת. טעים? לא טעים. זה לא רק ששותים אותה בזמן הנכון. אני שותה, כן. אין לי שום דבר להגיד על וודקה. זה עושה אנשים נחמדים ללא כל כך נחמדים, ואנשים מנומסים ללא כל כך מנומסים. קיבלת פעם טלפון כזה מעצבן מישהו שזה? וקיבלתי טלפונים מעצבנים מאנשים שיכורים, ואני לא... מסכים איתך. מה את אומרת על הסטריאוטיפ הרוסי של הוודקה? שזה לא נכון. רוסים לא שותים? שתים, אבל לא כל כך. זה לא הדבר הכי חשוב אצלם. מה כן? לילות. I must have whiskey, oh, you know why. Yeah. רגע, היסטורי! אני הכימאי הנודע מהמאה ה-19, דימיטרי מנדלייב. אני יצרתי תרכובת כימית נפלאה לייצור וודקה. אתם רואים וודקה? מייצרים מתפוחי אדמה. הנה. נהדר! זאת וודקה אבסולוט, מייצרים אותה בשוודיה. פינלנדיה, שלא במפתיע מפינלנד. לזה קוראים ואן גוך, זה מהולנד. סמירנוף היא וודקה רוסית שעכשיו נקנית ונעשית על ידי חברה אנגלית. זה הגריי גוס מצרפת, זה הוודקה הכי יקרה שיש. ווייט איגל בפטריוטיות המאוד מוכרת היא וודקה אמריקאית. זה לא וודקה אבל זה סבבה. וודקה רוסית שמיוצרת בישראל. וגם הוודקה הזאת מיוצרת בישראל, אבל במקומם לא הייתי כל כך מתגאה בזה. אנחנו לא בטוחים אם זה באמת וודקה או שזה סוג של חומר מיקוי מוזר. בכל מקרה, אם אתם דלי תקציב, זאת הבחורה בשבילכם. Must say goodbye.